שלום, אנחנו במדד הפנאי, והשבוע אנחנו פותחים באירועי חורף בירושלים שממשיכה למתג את אירועי התרבות שלה. והפעם אחרי החמשושוליים הבלתי אפשריים, אנחנו באירועי החורף תחת הכותרת שעון חורף. ראות, מה זה אומר? אוקיי, אז בעצם במהלך החודש הקרוב, בכל יום שני, יתקיים במתחם אחר במרכז העיר ירושלים, איזשהו סוג של הפנינג, מלא מלא אירועי תרבות, הופעות, די-ג'אים, הקרנה של וידאו ארטים על בניינים, תערוכות, סיורים מודרכים, שיחות, הרצאות, באמת מכל טוב. באמת כדי קצת להוציא את הירושלמי מחוץ גם בחורף, נורא נורא קר שם בתקופה הזאת, אבל זה מבחינתם לא תירוץ. אז מה קורה ביום שני הקרוב? ביום שני הקרוב ההתרחשות היא במרכז החבצלת. יש שם תערוכה של בית ספר הדסה, סיורים בהרצאות מודרכות של מרצים מבית ספר הדסה, יש הופעות, יש סדנאות שף. בעצם כל אחד יכול למצוא את התחום שאליו הוא מתחבר וללכת לבלות. כמה זה עולה? רוב האירועים הם חינם לגמרי, חוץ מכמה כאלה שיש בהם מקום מוגבל, ואז צריך להירשם מראש. חלק עולים סכום סמלי, אבל הרוב בחינם. את מספרת לנו על עוד אירוע שנעשה למען מטרה בהחלט ראויה. נכון, בסוף שבוע קרוב, חמישי, שישי ושבת, התקיים תערוכת מכירה, שהיא למען עמותה שנקרא תופחות את היוצרות, שהמטרה שלה היא לתמוך בנשים שיצאו ממעגל הזנות. הרבה מאוד אומנים נרתמו לטובת המטרה הזאת, בועז אהרונוביץ', סיגלית לנדאו, באמת אנשים שככה מוכרים, זוהר צ'רקסקי, ויהיו עבודות בטווח מאוד גדול של מחירים, אז שווה לבוא. איפה זה קורה? קורה ברשת 69 בתל אביב, חמישי, שישי ושבת. סופר גרוב הוא אירוע מוזיקלי, שומעיה, איך נגיד עם אומנים שיש להם גרוב? לגמרי, כל אומני הגרוב התקבצו להם ביום שבת בערב בשעה 9 בהנגר 11 בנמל תל אביב, אם זה קרולינה וקוטימן ושבק סמך והדג נחש ותומר יוסף ועוד ועוד ועוד, לסשן מוזיקלי מגניב ואחר. בעצם הפרויקט הוא שעולה זמר, שר את השירים שלו, מצטרף אליו זמר או אומן אחר או להקה, שר איתו שיר אחד וממשיכו במופע שלו. וככה זה מין שרשרת כזאת שמתחילה אל תוך הלילה. אחת ממגמות האופנה, הבולטות לקיץ הקרוב, הם שילובים של שחור ולבן. רוני, את מספרת לנו על מחירה שכל מה שאפשר למצוא בה, זה או בשחור, או בלבן, או ביחד. נכון. זה מחירה שממש נתפרה בדמותו של הטרנד הזה שנראה על כל מסלולי התצוגות בשבועות האופנה הרלוונטיים. זה מחירה של בלוג אופנה שנקרא מישל לנו וגלריה הרברט, זה מחירה משותפת. אפשר למצוא המון מעצבות ומעצבים, יש את אבא מנדלבאום ואת תמר ברניצקי ואת פיו פיו ומעצבת חדשה שנקראת אלה לוי לצד מעצבים נוספים, יש מוצרי לייפסטייל למשל של מותג הטקסטיל ביינורד שזה מותג ממש מגניב ובעצם גם מסו הפקת אופנה משותפת כזאת על טהרת השחור לבן, השקיעו הרבה מחשבה בבחירת הפריטים, ממש שווה להגיע. טווח מחירים מ-100 עד 1,200 שקל, שזה ככה נחמד. איפה הגלריה? זה קורה בגלריית הרבט באפק 10 ביפו, בחמישי, שישי ושבת. בסוף השבוע הבא נחגוג את ט"ו בשבט, אבל בקרן הקיימת כבר עורכים חגיגות ונטיעות מקדימות. תמר, תספרי לנו. בעצם קק"ל מקדימים כבר לשישי ושבת הזה את האירועים שלהם. בצפון ביער ציפורי יהיו נטיעות ותהיה הדרכה של מתנדבי הקק"ל. במרכז באזור בן שמן יהיה טיול של 3 שעות, וגם שם טיול מודרך כמובן ובסוף נטיעות. ובית נחמיה סמוך לשום, שם יהיו ממש היערנים של קק"ל שיסבירו איך הם אוספים זרעים ואיך הם הולכים ושותלים אותם ועושים מהם עץ, ובסוף גם כל ילד יוכל להכין עציץ. וכל הפעולות האלה בחינם. כל הפעילויות האלה בחינם. ואיפה אפשר להתעדכן באמת על השעות המדויקות ו... במודיעין קו ליער של קק"ל, ב-1800 שלנו. שבת בבוקר זה זמן מתאים לארוחה ארוכה ומפנקת. גלי וולוצקי מציגה ברנצ'ים ואפילו עסקיות המוגשות רק בשבת. ברנצ' טיפונת שונה מהרגיל, הרבה ביצים כמובן בשביל לספוג את האלכוהול. בכל זאת גם זה מין ארוחת בוקר מאוחרת, אבל אנחנו מנסים גם לעשות את זה טיפון יותר קליל, גם ירקות, דגים, שמה שנתפסים בסוף שבוע ברשת של הדייגים, הם מגיעים אלינו טריים, ברבוניות, סרדינים, פשוט מאוד סטייק סינטה על הגריל עם ביצה עין, סטייק אנג, והמנה השנייה זה איזשהו סוג של קרמבל ירקות, ירקות שורש שעולים על הגריל, אחרי זה אנחנו מגלגלים אותם בלימון ושמן זית ועופים אותם בתנור עם עוגיה מלוכה, גבינת עיזים, אפשר לקרוא לזה סלט חם.
החלטנו לעשות ברנצ'ים חדשים לשישי שבת. אנחנו משתדלים להיות כמה שיותר איטלקיים, כמה שיותר אותנטיים. אני חושב שאף אחד לא עושה טאפסים כל כך חמודים ויפים במקום סתם סלט ירקות. אף אחד לא נותן פיצה כזאת יפה עם ביצת עין לברנץ', זה פשוט תענוג יחד עם הקוקטיילים, שמח. הארוחה היא זוגית, המחיר שלה הוא 75 שקלים לבן אדם, אם באים שלושה, אפשר לקחת שלושה וליהנות מזה, וזהו, 150 לזוג. הכל מאוד עשיר, גם קינוח קטן בסוף וקפה ולחם כמובן, וזה הכל. ג'יימי פוקס, לאונרדו דיקפריו וכריסטוף וולץ. הקאסט המרשים הזה, תחת בימויו של קוונטין טרנטינו, מופיע בסרט ג'אנגו ללא מעצורים, שמועמד לאוסקר לפרס לסרט הטוב ביותר. ענת טוריסקי על הסרט. Say, what is your name, boy? ג'אנגו. ג'אנגו ללא מעצורים, סרטו החדש של קוונטין טרנטינו, כבר הספיק לקבל מועמדות לאוסקר וגם לעורר מחלוקת בארצות הברית. הבמאי ספייק לי הודיע שלא יצפה בו, כיוון שהפיכת נושא העבדות למערבון מבדר היא זלזול בהיסטוריה מבחינתו. כוכב הסרט, ג'יימי פוקס, חולק עליו ולא רואה בעיה בכך שהוא מגלם עבד משוחרר, שמנסה לחלץ את אשתו מזרועותיו של בעל מטעים מרושע בגילומו של ליאונרדו דיקפריו. בארצות הברית הכניס הסרט 127 מיליון דולר בשלושה שבועות. Like the way you die, boy. עד כאן להפעם, נתראה בשבוע הבא במדד הפנאי.